כמובן לברכה, צמח משיח דוד זקן בן הרב שמעון הכהן, יום חמישי. ואני חושב שזה סמלי שאנחנו רואים ככה דבר תורה פה בהר הבית, לעילוי נשמתו, כי סבא שלי היה מהדור שזכה לעלות לארץ וממש לראות את העניין של ארץ ישראל נקנית ביסורים. אז ככה נזכיר כמה נקודות שאני זוכר בתור מהסיפורים וגם שראיתי אצלו. קודם כל, אהבת ארץ ישראל על אף כל האיסורים. סבא שלי כשהיה בטוניס, הייתה לו נגריה עם איזה 200 ומשהו עובדים. ורגע לפני שהוא עלה לארץ, אז כל שנה הוא היה זוכה במכרז של הממשלה כדי לעשות את כל הכיסאות והספסלים לבתי ספר. אז הוא העלה בכוונת המחיר כדי לא לזכות, אבל בגלל שהעבודה שלו הייתה כל כך טובה, אז הוא זכה שוב. ואז הוא פשוט ארז את הכל והלך. וכשהם עלו לפה, לסבתא שלי היה שתי משרתות בבית שם, וכשהיא הגיעה לפה, אז היא הגיעה עם מקרר ומכונת כביסה, והיא הגיעה למעברה ולא היה לה לאן להכניס אותם. והיא ככה כל הזמן התחילה להגיד לסבא שלי, מה, לאן הבאת אותנו, תראה מה אין פה כלום. סבא שלי אמר לה, תהיה בשקט, ארץ ישראל, זה, לפה אנחנו צריכים להגיע, ולא משנה כמה אנחנו... זה, ובאמת, ככה, זה נקודה של קניית ארץ ישראל ביסורים. דבר שני שהיה מאוד בולט אותו, זה באמת ההסתפקות במועט. חוץ מבר מצווה אחת של בן דוד שלי שהייתה בחול, שהוא נסע לחול, מלא פעמים דודים שלי הציעו לו לנסוע לטיול, זה, לראות. ארץ ישראל, אני הגעתי לארץ ישראל בשביל להישאר בארץ ישראל, לא צריך לצאת מפה, להסתפק בדירת שני חדרים וקצת שהיה להם באשקלון, לא חיפש משהו יותר גדול. אז זה גם משהו ככה שבאמת נקודה שהייתה אצלו מאוד חזקה. וגם מדברים הרבה בדור הזה כל הזמן על השוויון, שוויון בנטל, כן לומדי תורה, לא לומדי תורה. אז סבא שלי זכה, סבא רבא שלי היה רב קהילה בתוניס, ואח של סבא שלי היה רב עיר בתוניס, ואחרי שהוא עלה לארץ היה דיין בטבריה. וכשסבא שלי רצה גם ללכת ללמוד בישיבה של הרב חלפון, אז סבא רבא שלי אמר לו, לא, אתה צריך לפרנס את המשפחה, אתה תהיה בנגריה ותפרנס את המשפחה. ובאמת הוא פרנס כאילו גם את סבא רבא שלי וגם את אח שלו, וזה ממש יששכר בזבולון קלאסס, וכל השיחות היום על שוויון בנטל, כן צריך, מי מפרנס, לא מפרנס, זה באמת יששכר בזבולון, זה הסכם ידוע כבר מימים ימימה, וגם לאורך הדורות נהגו אותו, וכן, היו כאלה שבאמת למדו יותר, והיו כאלה שעבדו יותר, וככה באמת כל אחד עזר לשני במה שיכל. ופעם בן דוד שלי שאל אותו, מה, סבא זה לא בייס אותך שכאילו אח שלך יצא ראש ישיב ואתה כאילו נגר, זה לא מבאס? הסבא שלי אמר לו, תשמע, זה כן קצת מבאס, אבל זה מה שצריך, זה מה שעושים. זהו, שיהיו הדברים לעילוי נשמתו. כוח.